הסתיו, שרתי, עורך הצח, שרתי. בשלוש יממות הם חקרו וחקרו, בשלוש יממות היא שותקת, בשלוש יממות הם היכו והיכו, ותצעק כחיה מרודפת. בשלוש יממות הן יוצא לשדות, ושומם הרחוב כמו קבר, כי ברחו מקולה והגיפו דלתות, ויבואו הם חדר בחדר. זה היה סוף הסתיו, בזיכרון יעקב, סוף הסתיו, שרתי, עורך הצח, שרתי. בשלוש יממות בזיכרון יעקב, שקולה מתפרץ מן הבית, ומכה בתריסים וצועק ברחוב, ומרחף מעליה כעית. בשלוש יממות וביום הרביעי, והכל הצועק תם לקבוע, והייתה דומיה, כי ביום הרביעי היא ירתה בעצמה באקדוח. זה היה סוף הסתיו, בזיכרון יעקב, סוף הסתיו, שרתי. מבילון אז תפרו תכריכים לגופה, ועטפו את גופה עד פניה, בת 27 חורפים ויפה, והחורף כיסה את עיניה. ברחוב הראשי בין בתי מושבה, היא נישאה לאיתה על כפיים, והארץ הייתה רחבה וקרובה, אך קרובים עוד יותר השמיים.